אהלן, אז הנה זה קורה, אנחנו ממש אוטוטו מתחילים את ה-real 2017, ה-rave year שלנו, ועכשיו אנחנו נעבור ביחד על ההטבעה ה-new שנתית הזאת, נראה מה התדר, מה הדברים שמטביעים את חותמם עלינו בשנה הזאת. אני רוצה להגיד משהו על זה, זה מאוד מורכב, ודיברתי עם מישהו בימים האחרונים על העניין הזה, שבאמת המון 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 כוחות מופעלים עלינו, כן? יש כמובן את מי שאנחנו, הטבעת הלידה שלנו, יש את הסייקלים של החיים שלנו, כן? חזרת הסאטורן, היפוך האורנוס, ואחר כך חזרת הקירון, יש את היום הולדת שלנו, את הטבעת ה-Rave New Year האישי שלנו, כן? כל יום הולדת שלנו יש הטבעה של נוטרינוס, ויש את הטרנזיטים הרגילים, ויש ברקע את ה-Global Cycles, זאת אומרת, המון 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 השפעות. ובאמת, לכאורה זה מראה לנו שאנחנו כל כך מושפעים שאולי אנחנו לא באמת, אולי אין לנו בעצם במה לאחז, אבל אני רוצה להזכיר, שבאמת יש לנו תמיד במה לאחז, וזה הדיזיין שלנו. זאת אומרת, האסטרטגיה והסמכות שלנו, הטיפוס שאנחנו, קובע את האופן בו אנחנו מפגשים עם העולם, וכמובן את דרך קבלת ההחלטות שלנו, שזה בעצם הנביגייטר, זה המנווט שלנו, זה ה-GPS שלנו. אז לאותו בחור מתוק ששאל אותי, מה זה אומר שאורנוס הולך להגדיר לו את הסקרל, אז קודם כל, זה לא מגדיר לנו שום דבר, גם לי זה כביכול מגדיר, כן? כי אני גם, יש לי את ה-53, שום דבר לא מגדיר אותנו, הכל מתנה אותנו. והחיים הם התניה, זה בעצם החיים, החיים הם התניה, אם זה על ידי מישהו שאני נמצאת איתו באור והוא מתנה אותי, או אם זה הטרנזיטים או הסייקלס, כל הדברים האלה הם התנויות, ואנחנו נועדנו להיות מותנים. אחרת אין חיים, בלי תנועה בתוך שדה האנרגיה שלנו, אין חיים. הרי כל המרכזים הפתוחים שלנו, הערוצים הפתוחים שלנו, השערים הפתוחים שלנו, הם המקומות בהם אנחנו חווים את החיים. ואנחנו לא חווים אותם וירטואלית, אנחנו חווים אותם על ידי זה שאנחנו מותנים מהם, ותוך כדי כך סוברים חוכמה. אז ה-Rave New Year זה אותו אימפרינט, אותה התניה מאוד קולקטיבית, כן? זה לא משהו אישי. הדברים שאנחנו נראה, הם כן יהיו שם והם משפיעים עלינו, זה לא אומר שאנחנו נהפוך להיות הם, אנחנו לא אמורים להפך להיות הם. חלק מהדברים יכולים לכל אחד מאיתנו לתרום, חלק מהדברים יכולים לאתגר. גם כשאנחנו מאותגרים, אנחנו לומדים, לומדים וגדלים, כך שזה נפלא. ובואו נצא למסע הזה, בהמון ג'וס, בואו נצא למסע הזה ונראה מה הולך לקרות. אז באמת, ברגע שה-Rave New Year ייכנס, זה עוד קצת, כן? אז הלימיטיישן ישתחרר, באמת השבוע הזה מאוד מאוד דחוס מבחינת המגבלות, תחושת הלחץ של המגבלה, ומצד שני, האופק של שער 41, שער הצמצום, שער ההתכווצות, שהוא בעצם מהווה את הדלק להתחלות חדשות, אז הלחץ הזה, ההתכווצות הפנימית הזאת לקראת הפריצה, מהולה במגבלה, זו תחושה מאוד מאוד חזקה. שני שערים בשורש, כן, שני לחצים חזקים. והנה, זה יקרה מחר, מחר בזמן שלנו זה יהיה ב-10, בערב, 33 דקות ו-30 שניות, השמש תיכנס לשער הצמצום, שער ההתכווצות, 41. Contraction, כן? התכווצות, decrease, צמצום. הגבלת המשאבים אשר ממקסמת את התפתחות הפוטנציאל. זה פשוט, באמת, אנרגיה מאוד מאוד מיוחדת. אנחנו יודעים שדיברנו על זה רבות, ואני אשתדל לא לחזור על עצמי יותר מדי, דיברנו על זה שזהו הדלק לתהליך ה-experiential, כן? ל-human experiential way, לאותו זרם, לזרם התאווה שמתחיל
בשער הצמצום, ממשיך לשער האש הנאחזת, אחר כך להפעלת האור, ולבסוף להתקדמות או לשינוי בשער 35, הסיום של הזרם הזה. זהו זרם מניפסטורי רגשי, שבעצם מראה לנו, מסמל את כל החוויה האנושית, איך היא מתנהלת. החוויה האנושית היא רגשית, היא אינטנסיבית, היא מלאת ציפיות, והדלק לכל התהליך הזה הוא שער 41. שער 41, decrease, צמצום, כן, והתכווצות, הוא בעצם אותה אנרגיה שתומנת בחובה את כל הפוטנציאלים. תחשבו על זה שמבחינת ה-DNA זהו קודון ההתחלה היחיד. ומה זה קודון ההתחלה? זה כמו האות הגדולה בתחילת משפט, כן? זאת האנרגיה עם הפוטנציאל להכל, אבל ההבדל, ופה אנחנו מדברים על האנרגיה של תחינת השנה, כן, היא 41 בקו הראשון, כן, שזה הגיוניות, כן, הקו נקרא הגיוניות, וזה מדובר על האצלת סמכויות הולמת. זאת אומרת, בעצם יש פה שני הצדדים של הקו. הדחף זה, אנחנו מדברים פה על פיול, כן, על דלק, על אדרנלין, לתחילת התנסות רגשית חדשה. וזו תאווה, כן? זה הנגר, זה רעב להתנסות, זה מה שיש בשער הזה, זה ריכוז של רעב להתנסות שמחכה להתפרץ. אבל כשהקו הזה, והקו הזה מסמל את כל הבסיס של האקסגרמה, כן? כשההגיוניות הזאת פועלת נכון, אז הלחץ הזה משחרר כל פעם דחף להתנסות אחת, לחוויה אחת, ללכוד את השלושים, כן, את האש הנאחזת, ללכוד רגש אחד. וכשזה קורה ככה, אז לכן זה הגיוני, ואז הבן אדם נשאר קול, הוא לא נשרף מהאש הנאחזת. אבל כאשר אין, כאשר האנרגיה היא לא יכולה להיות סלקטיבית, אז נהיים חמים, כן? וההוט-הד נהיה חמום מוח, הדחף לשחרר את הרגשות בכל מחיר, ואז האיזון והקולנס נעלמים. אז זה בעצם השער הזה. האנרגיה של 41, וזה היופי להבין גם את התחושה הזאת שאנחנו מרגישים עכשיו, בשנייה לפני תחילת השנה, זה כמו שאנחנו גוזמים צמח. למשל, כשחייתי בקציר, והיה לי, גם לפני קציר, גם בבית אחר, היה לי, בשני בתים, היה לי ורדים בחציר. ומאוד אהבתי לגזום אותם, כי כל פעם שהייתי גוזמת אותם, היו יוצאים כמה פרחים חדשים מאותו מקום שגזמתי. וזה בדיוק המקום הזה של ה-41, שיש שם כל כך הרבה הגבלת המשאבים, כן, גזמתי, הגבלת המשאבים אשר ממקסמת את התפתחות הפוטנציאל, אז זאת האנרגיה של תחילת השנה, של תחילת המחזור השנתי הזה. כל היצורים וכל הברועים, כל הברועים של הפרוגרם, חשים את האנרגיה הזאת. זה לא רק בני האדם, זה לא רק אנחנו, כולם חשים את האנרגיה הזאת, ומהדהדים, היקום, העולם שלנו מהדהד בתדר הזה של ההתחלה של המחזור השנתי השמשי הזה. אז זהו שער 41 שנותן את יריית הפתיחה, את תקיעת השופר שאומרת, הנה, זה באמת ראש השנה, הנה זה מתחיל. והעיגון של שער ההתכווצות והצמצום הוא שער ההשפעה, שער המנהיגות, 31, חוק החיכוך, אקטיבי או פסיבי, אשר גורם לשינוי ולכן משפיע. ובאמת אנחנו יודעים שהקו הראשון, מניפסטיישן, הגשמה, כן? השורה הכחולה שלו, השיעור שלו, זה influence cannot exist in a vacuum. השפעה אינה יכולה להתקיים בריקנות, בוואקום, וזה מראה לנו ששני השערים האלה, דרך אגב, הם קולקטיביים, כן? יש לנו את הקולקטיב חישה של שער הצמצום, ואת הקולקטיב ההגיוני של שער ההשפעה, וזה אומר שבלי אנשים אחרים לא יכולה בעצם להתחיל חוויה,
וגם על זה מדבר שער 41, מבחינת התדר של המעגל הקולקטיבי החישתי, שבעצם כל ההתנסות המרגשת כרוך בה האחר. זאת אומרת, אנחנו נכנסים למחזור שנתי חדש של אינטראקציות, של חיכוך, השינוי שאנחנו מחכים לו, וכל אחד מאיתנו מחכה לאיזשהו שינוי, כן? זה חלק מה... אם אנחנו מסתכלים על ה-human experiential way, אז השער האחרון שבגרון זה שער השינוי, שער הפרוגרס, כולנו רוצים להגיע לפרוגרס, זאת התוצאה המיוחלת של אותו זרם, זרם תאוות ההתנסות, אז אנחנו זקוקים לאינטראקציה ולהשפעה, זה גם זרם מניפסטורי, אז הוא משפיע, ואותה השפעה אינה יכולה להתקיים בוואקום, זאת אומרת, אנחנו מחפשים איך להנהיג את עצמנו, איך להיות מונהגים בתוך השנה הזאת להשפעה הנכונה שתביא לנו את ההתקדמות שאנחנו מחפשים השנה. אז זה שני השערים של השמש והאדמה, שהם נותנים את האנרגיה כל שנה, ולכן אנחנו לא מתייחסים אליהם, אני בכל אופן לא מתייחסת אליהם, בהתבוננות של הטבעת הנוטרינוס לשנה הזאת, כי כל תחילת שנה היא תהיה עם שני השערים האלה, בדיוק כמו שכל מפת יום הולדת שלנו תמיד תהיה עם הקרוס שלנו, אז אין לנו מה להתייחס לקרוס שלנו, כי הוא תמיד נמצא שם. אז זאת באמת אנרגיה של תחילת השנה, ובואו נראה מה קורה הלאה. אז הדבר הראשון שאני מסתכלת עליו, שהוכיח את עצמו מאוד בשנה שעברה, בתוך הריבוע אנחנו רואים את 2016, ואז אני פעם ראשונה עשיתי את זה, והדבר שקפץ לי הכי חזק לעין זה חלוקת הקווים. אז שוב, אני לא מתייחסת לשני השערים של בשמש ואדמה, כי הם תמיד יהיו בקו הראשון, אבל מה ששלט ב-2016 זה היה פרופיל 1-3, Investigating Matter, היה לנו רוב של קווי 1 ואחר כך קווי 3, היה לנו קצת 2 וקצת 5, ולא היו לנו בכלל קווי 4 ולא היו לנו בכלל קווי 6. ומה שאנחנו רואים עכשיו זה המשכיות של אותו מצב, אני תכף אדבר על זה. אבל שנייה נחזור רגע ל-2016, אז באמת 1-3 זה פרופיל של יסודות, ואני חוויתי מאוד מאוד חזק שנה של יסודות. לא יכולתי לפרוץ עם דברים יותר מתקדמים, כיוון שהיסודות היו חייבים להיבנות, והם אכן נבנו דרך ניסוי וטעייה. זאת גם השנה שהתבסס כל השינוי התזונתי הגדול שלי, שאני מקבלת הרבה הרבה קריאות ושאלות ובקשות לשתף אודותיו, אז אני אעשה את זה. כי באמת השלב הבא זה באמת to universalize, כן? השנה תהיה בסימן הפצת היסודות שנבנו ב-2016, המשך תהליך ניסוי וטעייה והפצת היסודות, אנחנו תכף נראה. אז מה שאנחנו רואים השנה זה באמת שהקווים השולטים, הקווים השולטים הם החמש והשלוש, יש לנו חמישה קווי חמש, סליחה, שלושה קווי שלוש, שני קווי שתיים וקו אחד יחיד. ואנחנו מיד נראה איך התמונה הכללית הזאת של פרופיל ה-3-5 הזה, שממשיך, המשך ישיר של ה-1-3, הרבה ניסוי וטעייה, אנחנו עכשיו הניסוי וטעייה אפילו יהיה עוד יותר חזק, תכף נראה למה. אז בואו נתקדם ונראה את ה-heretic martyr שלנו, את הכופר, הקדוש המעונה הכופר, כן? בואו נראה מה זה אומר. כשאנחנו מסתכלים, אנחנו רואים שהירח והנודס ומרקורי ונפטון נמצאים בקו החמישי, ידהוד מאוד חזק במיוחד של הנודס, והנודס והנודס מאוד מאוד משמעותיים פה, ואחר כך אנחנו רואים שקווי שלוש, יש לנו את פלוטו ויופיטר שיוצרים ביחד ערוץ, שזה מאוד חזק ואנחנו מיד נרחיב, ומרס, כן? ואז יש לנו שני קווי שתיים, ונוס וסאטורן, ולבסוף קו אחד מאוד משמעותי, יחיד, זהו אורנוס. בואו נסתכל על זה. ערוץ הטרנספורמציה. זה תהיה שנה מאוד מאוד טרנספורמטיבית, אבל בואו נסתכל על מה שנקרא עלייה וקוץ בה. אנחנו מדברים פה על ערוץ הטרנספורמציה, שהוא ערוץ פרוג'קטורי של drive to be
promoted or to the design of being driven, כן? זה הדרייב החזק, השאפתנות להתקדם, הנערה מתחתנת, מתחברת עם שער הרצף, ושניהם כוכבים חזקים, ושניהם בקו השלישי. בואו נסתכל על זה. כל הערוץ זה רזוננס חזק, כן? זה הדהוד של שני השערים האלה שמתחברים באותו קו, ויש לנו את יופיטר ב-lack of continuity, היעדר המשכיות, כן? היעדר המשכיות כאשר אנחנו בדטרימנט בלבד, בצד היותר מאתגר של הקו, היעדר אינסטינקט בזמני טרנספורמציה. זאת אומרת, זוהי שנה טרנספורמטיבית, אבל עם הרבה מאוד אתגרים, כי האינסטינקט זה שער בספלין, כן? שער שבטי עם האינסטינקט, עם החוש ריח הזה, אבל יש פה היעדר המשכיות, זה שער שכל מה שהוא מחפש זה את הרצף, כן? ופה יש לנו דרייב נורא חזק, הדרייב להתקדם, אז תהיה היעדר אינסטינקט בזמני טרנספורמציה. ושוב, להזכירכם, זאת האנרגיה שבחוץ, אם אנחנו בסטרטג'י אנד אוטוריטי, מקסימום אולי לא יהיה לנו אינסטינקט בזמן טרנספורמציה, אבל זה יהיה מדויק לנו. ו-54, פלוטו, כן, הנערה מתחתנת שער האמביציה, בקו השלישי, אינטראקציות סמויות, וזה קו מאוד מיוחד, הדחף כאשר נחסמים להשתמש באמצעים סמויים כדי לתדלק את השאפתנות, או האנרגיה של השאפתנות כאשר נחסמת תתדלק את כוח המשיכה כדי להתגבר על מכשולים. זאת אומרת, יש לנו פה דרייב שלא יוותר, ויש לנו קצת קושי בהחלטיות בזמן טרנספורמציה, כמובן שהערוץ הרבה יותר גדול מסך הכל של שני השערים האלה ביחד, ואנחנו גם רואים את ה-liveness, את השער השמח, את ה-58, גם ככה קצת מעובב בסיפור הזה, אבל מה שבאמת יהיה חזק לעבור ולחוש, זה באמת את הניסוי ותהייה שהטרנספורמציה הזאת תתרחש דרכם. זאת אומרת, השינוי, הדרייב לשינוי, קודם כל אנחנו זוכרים, זה ערוץ פרוג'קטורי, זה ערוץ שצריך להיות מזוהה כדי שיקדמו אותו, הוא צריך בני ברית, אנחנו מדברים פה על אינטראקציות, כן? אז כל הדבר הזה ייעשה בניסוי ותהייה, וזהו דפוס התנאיה קולקטיבי שישפיע על כולנו, נרצה או לא נרצה, לא צריך להתחבר אלינו למשהו, פשוט דפוס התנאיה קולקטיבי. אנשים שיש להם את 54 בנפרד, או את ה-32 בנפרד, יהיו בקומפרומייז לערוץ הזה. והערוץ הזה, אני גם רשמתי רק שנייה איפשהו עד מתי הוא נשאר. לא, נראה שזה לא שמר את השינויים שעשיתי, אוקיי. לא נורא. בכל מקרה, הערוץ הזה נשאר תקופה, אני לא זוכרת כמה זמן, אני רשמתי את זה, חבל שזה נעלם לי, הוא נשאר, זאת אומרת, לא רק שזה האימפרינט של השנה, אלא שאנחנו נרגיש את זה עכשיו, זאת אומרת, זה לא הולך כל כך מהר, אנחנו נרגיש את זה ממש חזק, ואוקיי, זה חלק מה... זה המחיר, אנחנו רוצים את העזרה של הפרוגרם בטרנספורמיישן, אז אנחנו צריכים לשלם את המחיר, זה יהיה דרך ניסוי ותהייה. הנודס, לעומת זאת, הם בקו החמישי, כן, זה נורא מעניין שהם היו כבר בקו הרביעי והם חזרו, וזה מאוד נדיר שזה קורה בנודס. הם היו איזה שבוע, משהו כזה, אולי קצת יותר בקו הרביעי, אבל לקראת תחילת השנה, הם חזרו לקו החמישי, זאת אומרת שאנחנו נחוש את התדר החזק של הסדקשן, של הפיתוי, של ההשלכות, כן? שני השערים, dispersion, הפצה ו-abundance, שפע, כן? שער הרוח, 55. שני השערים האלה הם מה שיש לנו בנודס, יש לנו את 59, שער ההפצה, היכולת למוטט מחסומים כדי להשיג ייחוד, כן? זה השורה של השער. והקו הוא הפאם פטל או הקזנובה, כן? כוחה של המיניות למשוך את האחרים, או עוצמתה של המיניות מבוטט ככוח מיני,
תחשבו את זה בתדר מאוד חזק, כמה חודשים טובים יש לנו את הנודס הזה, וזה גם משפיע על כל השנה וגם מתמשך כחצי שנה, זאת אומרת, אי אפשר להימלט מזה, זה מאוד מאוד חזק. הקו החמישי הוא כאילו בריבוע בגלל שהוא משפיע כהטבעה של ראש השנה, כן? של ה-Rave New Year. עכשיו, שער הרוח, השפע, השורה של השער, של השער עצמו, שפע הינו לחלוטין עניין של רוח, כן? אז יש לנו פה את הגשמיות, המיניות הזאת של ה-59 והרוחניות של ה-55 שבעצם אומרת שהשפע נמצא, שהשפע, הרוח נמצאת, השפע נמצא ברוח, זאת אומרת, יש לנו פה את הרוח והחומר בצורה הכי מפתה והכי ג'וסית, כן, אם אפשר להגיד. חמש, הקו החמישי, כן, נקרא growth, צמיחה, כן? העוצמה הרגשית והרוח הנובעים מעמדת כוח, או פתיחות רגשית אשר מעמידה את הרוח בסיכון מהתניות. וזה הנוד שלנו, כן? זה הסביבה הנוטרינית, אנחנו לא יכולים להימלט מהנודס, והנודס ישפיעו על כל ה-background, זה בעצם ה-background frequency שלנו, אז זה מאוד מאוד יהיה מעניין. עכשיו בואו נסתכל על נפטון. נפטון היה בשנה שעברה ב-Rave New Year, הוא היה בקו השלישי של ה-Trial and Error שקשור ל-Family ו-Friendship, ועכשיו הוא עבר להטביע את חותמו על השנה הזאת בקו היפה הזה שנקרא אהבה. והקו הזה אומר הגשמה, זאת אומרת, השער, שער 37 אומר, ההגשמה במקרו ובמיקרו של טבען האורגני של קהילות. וקו חמש, שנקרא אהבה, זו מסירות טבעית וכנה למשפחה, זה השיעור, כן? אני עוברת את השיעור הזה עכשיו. ושני הצדדים של הקו, הרמוניה טבעית ושיתוף המתאפשרים באמצעות חברות, או החלק השני של הקו הוא ממש לא פשוט, האפשרות שתלות תהפוך אהבה לשנאה. אני מכירה את זה מקרוב אצל אנשים מסוימים בחיים שלי, ואני רואה את זה קורה. הקו הזה הוא לא פשוט, וכמובן שאנחנו חיים בעולם של נוט סלף, ואותו עולם הומוגני גם מאוד מותנה מההטבעות האלה, אז אנחנו נוכל להתבונן ולראות גם את זה. מה שאנחנו רואים עוד מאוד מעניין, שערוץ הטרנספורמציה שמוטבע בטרנזיט, והנוד הצפוני, כן, הנוד השבטי, 59, הצומת הירח הצפוני, ונפטון, הם כולם שבטיים, ולכן מילת המפתח השולטת בשנה הזאת היא תמיכה. זאת אומרת, זו שנה שבה התדר שאנחנו נחפש, נקבל, ניתן, נזדקק לו, נרצה אותו, הוא תמיכה. זה התדר החזק ביותר שיהיה. אורנוס. אורנוס, שער 42 המופלא יושב באורנוס, הוא חזר לאורנוס בדיוק שנייה לפני התחזית הזאת, כן? והוא יהיה, אורנוס יהיה כל השנה, הוא יהיה עד 2018 מתישהו, וזה שער מאוד מיוחד, שער האבולוציה, שער ההשלמה, השלמת המעגלים, הסיומים, כן? increase, גדילה, התבגרות, צמיחה, כן? והקו הראשון שמטביע את חותמו, קודם כל, השורה של השער עצמו היא מהממת, הרחבת המשאבים אשר ממקסמת את התפתחות הפוטנציאל במלואו. תראו את ההדהוד, אמנם זה מעגל אחר, וזה אנרגיית פורמט, כן, סקרלית, שמדובר על אנרגיית הפורמט של הקולקטיב המעגלי, המחזורי, זאת אנרגיה שרוצה לסגור מחזורים, אבל אנחנו מדברים פה על התפתחות, וזה חלק מערוץ ה-maturation, ההתבגרות, כן, ההבשלה, וזה מאוד מתחבר אנרגטית לערוץ הטרנספורמציה. זאת אומרת, יש לנו פה הרחבת המשאבים אשר ממקסמת את התפתחות הפוטנציאל במלואו, עם כל הדרייב של הטרנספורמציה,
והקו הראשון שהוא קו מאוד מיוחד, הבסיס של ההקסגרמה, גיוון, צמיחה באמצעות התרחבות, וכמובן במיוחד כשהוא מוגדר לשורש. עכשיו, כל אותם אנשים שיש להם את שער 53 וזה התחבר להם באלקטרומגנטי, זה הזדמנות באמת לעבור פה שנה וחצי של צמיחה, פשוט כמובן שאנחנו חייבים להיות מקורקעים חזק מאוד באסטרטגיה והסמכות ולהיזהר כל הפרוג'קטורים, הספליט דפינישן, כן, בכלל פרוג'קטורים שאוהבים נורא להיות מוגדרים לסקרל, מותנים לסקרל, אבל אין אוטלט לגרון, צריך מאוד מאוד לשים לב. נכון, אני מרגישה את האנרגיה הזאת, היא מדהימה, אני אוהבת את החיבור הזה, אבל עדיין אסטרטגיה וסמכות הם מה שמנחים אותנו. הצד השני של הקו הזה, זה התרחבות יתרה עלולה להביא או להוביל להתנבנות. צריך באמת לנשום עמוק ולקבל את הפוטנציאל לצמיחה הזה, לפי היכולת שלנו, לפי מה שאנחנו יכולים להכיל, ובעיקר לפי האסטרטגיה והסמכות שלנו. עוד היבט מעניין להסתכל זה שיש ארבע הפעלות במקלעת השמש בהטבעת השנה הזאת, ואנשים שהם פתוחים ברגש, או יש להם את השערים שעומדים מול, אז יש אתגר רגשי מעניין, גם אינדיבידואלי, גם שבטי, כמו שראינו את נפטון, שני השערים האינדיבידואליים, כן, הם שער השפע, הרוח ושער הפתיחות, שהם חלק מהזרם של הרגשנות, כן, הרומנטים, יצירתים, הם מעצימים, וכמובן שער המשבר שמרס נמצא בו, בקו השלישי, ניסוי ותהייה במשברים רגשיים, אז זה מאוד מעניין איך נחווה את זה, האם ביצי הדרקון באמת יבקעו, והדרקון יתחיל לירוק עלינו אש, אנחנו נראה בהמשך השנה. הפעלות מנטליות, יש לנו פה שתיים מאוד מעניינות, הירח בשער פריצת הדרך, כן, בקו החמישי, גם כן progression, התקדמות, אבל פה יש לי טעות קטנה, זה לא, זה נשאר רק בדטרימנט, כן, קו חמישי, התקדמות, המתנה לדעת מתי ניתן לשתף תובנה ייחודית באופן יעיל עם אחרים, אנחנו זוכרים שהקו החמישי הוא קו אוניברסלי, הוא קו טרנס-פרסונל, הוא קו שיש עליו גם השלכות, מצפים ממנו, כן? אז יש פה את הצורך באמת לדעת את הטיימינג הנכון, מתי לשתף את התובנה האינדיבידואלית, פורצת הדרך שלא מובנת לכולם, כן? אז יכול להיות שאנחנו נתקל בכל מיני אנשים שמנסים לשתף את התובנות האינטליגנטיות שלהם והמיוחדות שלהם, ולא מצליחים להסביר את עצמם כראוי, כי הם לא חיכו לטיימינג הנכון. נכון? וכמובן יש לנו את שבתאי בשער 11 עד יולי להזכירכם, כן? שזאת הטבעה מאוד חזקה גם של ערב ראש השנה, אבל גם של כל השנה, של חצי מהשנה, שער השלום הפנימי, השלווה, כן? שער הרעיונות, בקו הקפדה או חומרה, כן? ההכרה בכך שללא דריכות וסיכון, שלווה עלולה להוביל לתקיעות והתמוטטות. זאת השורה של הקו של השער עצמו. מדהים. ההכרה בכך שללא דריכות וסיכון, שלווה עלולה להוביל לתקיעות והתמוטטות. מדובר פה על שער הרעיונות, כן? בזרם המופשט המנטלי. ושני הצדדים של הקו השני, התגברות על תחושת השעמום באמצעות הדמיון, או פרובוקציה בעזרת רעיונות כדי להימלט משעמום. כיוון שזה הירח הלא מודע שלי, אני מכירה את הקו הזה היטב, וזה באמת ככה, המון המון סטימולציה מנטלית כדי לא לחוש שעמום מנטלי. אז יש לנו פה פריצת דרך והימנעות משעמום מנטלי, רעיונות ופרובוקציות להעביר את השעמום, אז כנראה תהיה שנה מעניינת מבחינה מנטלית, מבחינת הגירויים המנטליים. במרקורי, הזכרנו אותו קודם, מרקורי, שער השמח, שער החיות, כן? הדלק לתקן מתוך שמחת חיים, כן? אז אנחנו מדברים פה על הגנה עצמית, הדלק להגנה עצמית מפני גירויים שנויים במחלוקת, או לא, ושוב זה קו החמישי, אם עושים פה את
טעויות, אז נשרפים על המוקד, וזה במרקורי, זאת אומרת, המון המון תקשורת שיהיו עליה השלכות, ציפיות ושריפה על המוקד אם אנחנו נכשלים. המון, הקו החמישי גם, שוב, הוא מאוד מאוד חזק פה, אנחנו מדברים פה על 3-5, כן? אז הקו החמישי כמובן מדבר, קודם כל הוא הכופר, ואם אנחנו מדברים על אותה טרנספורמציה שאנחנו הולכים לעבור השנה, או לפחות הפרוגרם דוחפת אותנו לטרנספורמציה, אותה טרנספורמציה שאנחנו נעבור אותה בתהליך של ניסוי וטעייה, תהיה heretical, תהיה כופרת, תהיה פרקטית, תהיה, יהיה מאיתנו ציפיות, או לנו תהיה, יהיו ציפיות מאותה טרנספורמציה, היא תהיה טרנס-פרסונלית, זאת אומרת, מעורבבת עם אנשים אחרים, עם השפעה או להיות מושפע מאנשים או להשפיע עליהם, על זרים, כן? אוניברסליות של ההשפעה הזאת, של החיבור הזה, המון פיתוי, כן? פיתוי לא רק בגלל שהשער של המיניות נמצא, אלא גם כל קווי החמש הם סדקטיב, כן? מתפתים ומפתים. הרבה השלכות, הרבה ציפיות, כמו שאמרנו, ופתרונות פרקטיים. עכשיו, איך שאני רואה את זה מאוד מאוד חזק, זה באמת אותן יסודות שנבנו בשנה שעברה, עולים שלב, הטרנספורמציה מואצת דרך ניסוי וטעייה, שדרך אגב, לדעתי אין בכלל טרנספורמציה שיכולה להתקיים, או תהליכים, אנחנו מדברים פה על תהליכים, יש פה את 42, כן, הפורמט התהליכי, תהליכים טרנספורמטיביים, כופרים, חדשניים, בניסוי וטעייה, שיובילו לשינויים, לפריצות דרך חדשניות בתפיסה שלנו, בהתנהלות שלנו, כן? כי המימד הכופר פה שמגיע, המימד הכופר שבעצם מוכיח את עצמו בזמני משבר, כן? ואנחנו נמצאים בזמן משבר, אנחנו נמצאים בזמן משבר, עכשיו זה 10 שנים לפני 2027, תכלס המוטציה כבר קרתה, זאת אומרת, זה, אנחנו יודעים שאנחנו, אם אנחנו מרגישים את הטרנזיטים הרגילים כמה ימים קודם, אז תחשבו בגלובל סייקל של 400 שנה, איך אנחנו מרגישים את את השינוי, כן? אנחנו כבר מרגישים אותו הרבה זמן, אז אותה מוטציה, אותו שינוי גדול, הוא זמן משבר. ובזמן משבר אין כמו לשלוח את ה-3-5 לעבור קודם כל את הבלגן, ולכן השריון המצחיק הזה, או האנרגיה המצחיקה הזאת שאנחנו מקבלים של ה-3-5, היא בדיוק מתאימה לאותם זמני משבר, גם אישיים שלנו, כן, אם אנחנו עושים כל מיני קפיצות אבולוציוניות, כדאי להיות חסין נגד הטעויות של ה-trial and error של הקדוש המעונה, ונגד השריפה על המוקד של, של החמש הפרנואיד, ובכל מקרה, מי שחי, בוא נצמצם את זה אלינו, כן? אנחנו שחיים את הניסוי, ככל שאנחנו יותר רדיקליים, ככה אנחנו יותר heretical, ככה אנחנו יותר כופרים בעיני המטריקס, אנחנו כופרים במטריקס, וכן, אנחנו בגלל זה מקבלים על הראש לפעמים, כמו קדוש מעונה. אז באמת, יהיה לנו practical heretical transformation, טרנספורמציה פרקטית וכופרת דרך ניסוי וטעייה, ואנחנו יודעים שיש לנו את השלישייה שלנו, כן? את השלישייה הקדושה שלנו, שמגנה עלינו, שהיא האסטרטגיה שלנו, הסמכות הפנימית שמנווטת אותנו, או תהליך קבלת החלטות, והשינה לבד. אבל חלק מפריצת הדרך הזאת שאנחנו עוברים, לפחות אני עברתי בשנה הזאת, והשנה הזאת שהייתה 1-3, הזה היא ממש ממש הייתה שנה של בניית יסודות חקירה, מחקר ובניית יסודות, וניסוי וטעייה, ולראות מה לא עובד של ברמה הבריאותית והתזונתית, והשנה הזאת הוכיחה לי ללא כל ספק שכל מה שעברתי לפני זה היה רק הכנה, כי ללא המימד הבריאותי, ללא הפיכת אותה שלישייה לרביעייה, כן? קוורטט. אם אנחנו לא הופכים את השלישייה לרביעייה, אנחנו למעשה לא יציבים, כי המספר היציב ביותר כמובן זה 4. וזאת הייתה הצלע במרובע, בריבוע שהייתה חסרה לי,
והיום מראה לי, אני בתחילת הדרך, אני מוכנה לגמרי לשלב הבא של ההתנסות, לשנה הבאה הזאת שתעמיק את חוויית ההתקרקעות שלי באותו ריבוע קדוש, שהוא השלב הבא אחרי השילוש הקדוש, אז באמת הדגש הוא על האסטרטגיה, על הסמכות הפנימית או תהליך קבלת החלטות, על השינה לבד ועל הכבוד הבלתי מתפשר למקדש הזה שאנחנו חיים בו, לפורם, the form principle, צריכה התייחסות הרבה הרבה יותר גדולה ממה שנתנו לה עד היום, וכל מי שחושב שהוא נתן לה התייחסות יכול להתקדם עוד שלב, יש לנו פה את ערוץ הטרנספורמציה, דרייב להתקדם לעוד שלב, פריצת דרך, פתרונות פרקטיים וכופרים, וייתכן ואני אשתף אתכם, בסרטונים האנגלית אני מוזמנת מאוד מאוד לשתף, וזה מה שהתחיל לקרות, ואם אני לא אעשה את זה בעברית, תוכלו להקשיב לזה באנגלית, אבל יש לנו הרבה מה ללמוד, והרבה אופנים לנקות את ההתניות שלנו, והתניה הכי גדולה שלנו בחיים זה אוכל ובריאות, וההתניות האלה הם גם אלה שאנחנו הכי הרבה מכורים אליהן, אז לכן כל כך קשה לנו לשחרר, וככל שאנחנו יותר רדיקליים בניסוי, ככה אנחנו גם, למי שזה מתאים, למי שהסמכות שלו מגיבה, נדחפת, מוזמנת, אז השלב הבא זה באמת לטהר את המקדש, כדי שה-form principles יוכל to align to its basic cognition. אז זהו, אז אני מאחלת לכולנו ממש ממש שנה נפלאה נפלאה, מלאת ניסוי ותהייה, כופר, הרפתקאות, כן? תחשבו על ה-3-5, הכל קורה לו, ידו בכל ויד כל בו, אבל כמו החתול הנחמד הזה, בסופו של דבר הוא מחייך, או אנחנו נחייך דרך הכל, ואנחנו נעבור את זה פה ביחד, אז נוכל לשתף גם את ההתקלויות שלנו בפריצות דרך כופרות חדשות. אז שיהיה לנו אחלה שנה. ביי ביי.